הכירו את הפלטפורמה המתקדמת של תדירן ליצירת סכמות צנרת, מערכת חכמה ופשוטה לשימוש, שעוזרת לכם להפיק סכמת צנרת מלאה ומדויקת לפי נתוני הפרויקט. כדי להתחיל, ניכנס לאפליקציית תדירן פורס, תחת מידע ופעולות, ניכנס לסכמת צנרת. לאחר פתיחת הדף, נבחר באפשרות של יצירת סכמת צנרת חדשה. בשלב הבא נמלא את פרטי הפרויקט. לאחר הזנת הפרטים, נמשיך לבחירת מותג המערכת, תדירן VRF, תושיבה VRF או תדירן VRF פריים. עכשיו נגדיר את כמות המאיידים במערכת ונבחר עבור כל אחד מהם את הסוג ואת התפוקה המתאימה. בסיום הבחירה, המערכת תציג לנו מסך סיכום עם מספר המאיידים והתפוקה הכוללת של הפרויקט. מכאן נעבור לבחירת המעבה המתאים בהתאם לנתוני המערכת ולדייברסיטי המחושב. במערכות בהם מספר המאיידים קטן מ3, אין להעמיס על המעבה יותר מ100%. במערכות בהם מספר המאיידים גדול מ3, ניתן לתכנן סכמת צנרת עד 130%. לאחר בחירת המעבה, נלחץ על סיום וייצאו סכמת הצנרת לקובץ PDF. בקובץ שנוצר, נוכל לראות את כל פליטי הסכמה בצורה מסודרת וברורה. הסכמה כוללת את פירוט המאיידים, התפוקות, חיבורי הצנרת וכל הנתונים הנדרשים לתכנון המערכת. בנוסף, בחלק התחתון של המסמך מופיעים פריטי המעבה, הנתיך החשמלי הנדרש, סוגי הצנרת, אביזרי החיבור, דגם האביזר וערך הדייברסיטי. כך אפשר להפיק במהירות מסמך מקצועי מסודר ומדויק, שעוזר לתכנן את המערכת בצורה יעילה ונוחה יותר. זכרו, הקובץ ישמש אתכם במעמד הפעלת המערכת מול השירות.